המשחק הפורה ביותר היום הפגיש את ראשון לציון מול הפועל פתח תקווה המרוסקת. ראשון לציון בכושר יוצא מן הכלל, מתן פלג עם הגבהה נהדרת לאיציק שולמייסטר, קובע 1-0 לראשון לציון. חניכיו של ניר ברקוביץ' במומנטום לאחר הניצחון 1-0 מול הפועל רמת גן. היום בבית ראשון לציון פוזלת למקום השני בטבלה, יכולה לעשות את זה. עמרי שקל יוצא להתקפת מעבר, אף אחד מהפועל פתח תקווה לא ניגש, לא מפריע. רובי לבקוביץ' השוער של הפועל פתח תקווה נרדם, ועמרי שקל קובע 2-0 לראשון לציון, רץ לחבק את ניר ברקוביץ'. השחקנים מאוד מחוברים לניר ברקוביץ', קבלו את המבצע של פול אדגר. השחקן המצוין הזה מקבל כדור מגיל יצחק. הטיה ראשונה בעיטה, הכדור ברשת. פול אדגר שמגיע כמושאל מביתר ירושלים. השחקן שאלי תביב הביא ארצה, לא התאקלם בביתר ירושלים. לחץ מהקהל, משחררים אותו לראשון לציון. ופול אדגר עם השער השלישי של ראשון לציון. יופי של רכש, רכש נהדר של אייל וניר ברקוביץ'. הפועל פתח תקווה חוזרת, יש מצב לנבדל. ברנקו מיכאלוביץ' עם השער, לא מנחם אף אחד בהפועל פתח תקווה. הפועל פתח תקווה חוזרת הביתה עם תבוסה, 3-1 לראשון לציון. משחק תחתית רגיש, משחק תחתית קריטי, אבל שבני לוד מגיע למשחק של מני טיים, היא תמיד משחקת אותה בגדול, ובמיוחד שקובי לחם הכהן מתגייס עם שריקה עזויה, פנדל לא היה ולא נברא. איך קובי לחם הכהן ממציא פנדל? היציאה של בומשטיין, יציאה ראויה לשוער כדורגל, איתן הסבור, זה לא מעניין, ובצדק. 1-0 לבני לוד, אנס דבור מעלה את בני לוד ליתרון חשוב, מתד בומשטיין. בני לוד לא צריכה טובות משופטים, כי יש לה את האחד והיחיד, מעוז סמיה, שוב, ספק לנבדל, אבל אי אפשר כל הזמן לבכות על שופטים. הפועל רמת גן גרועה, הפועל רמת גן קורסת, בני לוד שוב מנצחת משחק מני טיים.